הרצאה שלישית בסדרה עניין עירוני של המרכז לעירוניות ותרבות ים תיכונית בת ים בתל אביב היא היום משהו קצת יוצא דופן יצא לנו מתוק מאז כיוון שדוקטור אמילי סילברמן לא יכלה להגיע בסופו של דבר ביקשנו מכולם עם תארים אז אתה עורך דין ארז קודמסקי שקד שהוא מנכ"ל עיריית בת ים לבוא ולשוחח ביחד איתי, אני רק אגיש מדי פעם איזושהי שאלה או נקודה על השאלה בעיניי אחת החמות והמעניינות ביותר היום בכל הנוגע לעירוניות בישראל וזאת השאלה של דמוקרטיה ועירוניות. מאז בעצם כאן ברוטשילד התחילה המחאה הנושא העניין הזה של דמוקרטיה בתכנון או דמוקרטיה בעיר או הדמוקרטיה של האזרח והשלטון, היחסים הדמוקרטיים או השאיפה ליחסים דמוקרטיים בין האזרח לבין השלטונות, לבין השלטון המרכזי והשלטון המקומי. השאלה הזאת נעשתה שאלה הרבה יותר בוערת ואני חייבת לומר שמאז שנה ומשהו שאני נמצאת בבת ים, אני גם יודעת שבבת ים, בעיריית בת ים, בגופים שמנהלים את בת ים ומתכננים את בת ים, השאלה הזאת היא ממילא אחת המרכזיות במחשבה, לא רק בתכנון אלא בכלל בגישה של העיר. כיוון שיש בו היום הרבה אנשים שלא היו בפעמיים הקודמות, אני חייבת לומר כמה מילים בכל זאת שוב, על המרכז לעירוניות, כי ככה גם בכניסה אמרו לי, תגידי, מה זה המרכז הזה? אוקיי. בסוף אני יודע את התשובה, ארז. המרכז הזה הוקם ב-2009, במחשבה, קראנו לו בהתחלה מרכז לתרבות ים תיכונית, כי הייתה איזו מחשבה על ים תיכוניות שהיא מאוד מאוד טבעית בעצם, בבת ים, שאני לא יודעת כמה מכם אם מכירים היטב את בת ים, היא באמת עיר ים תיכונית במלוא מובן המילה, ואולי פעם נקיים על העניין הזה דיון מה זה עיר ים תיכונית. בכל אופן, עם כולה עם הפנים לים, במובן הכי לא אופייני לערים אחרות בישראל. המחשבה הראשונה הייתה ים תיכונית, אבל מהר, עובד? מהר מאוד המחשבה הזאת עברה עיבוד לעניין העירוניות, שאולי אחד העניינים החשובים ביותר בחיים הציבוריים ובתרבות החיים ובחברה הישראלית. ובת ים החליטה בעצם להקים מרכז שביחד עם כל הגופים האקדמיים בארץ יעסוק בשאלות המפתח הגדולות של העירוניות בישראל. במובן הזה בת ים מחדשת כל מה יש את הסיסמה הזאת, מחדשת, מרגשת. אני חושבת שהיא באמת מחדשת, היא מחדשת במובן שהיא מעלה לדיון שאלות שייתכן שעדיין לא באמת נחקרות או לא מספיק נחקרות באקדמיה, ואנחנו, המקל הזה שאני דוחף כל הזמן ומדרבן ומנסה לדרבן את האקדמיה, ולהחזיר אחר כך את המחקרים, את המחקר, את הסדנאות, את הפורומים וקבוצות דיון כמו זאת שאנחנו עושים כאן, שאני רואה שלאט לאט נהיה לנו מין מועדון כזה וזה מאוד מאוד משמח אותנו. את הדבר הזה אנחנו מחזירים אחר כך לא רק לעיריית בת ים, אלא לשלטון המקומי בכלל, לאנשים שאמורים להביט בחברה הישראלית בתכנון ובעירוניות. בעיניים אנחנו מקווים קצת יותר פקוחות הודות לעבודה שאנחנו עושים. אנחנו הזמנו את ארז לדבר על נושא שהוא מאוד מאוד קרוב לליבו, והוא הנושא של הדמוקרטיה והעירוניות. אז השאלה הראשונה תהיה אולי טיפה פרובוקטיבית, מה בכלל הקשר? מה העניין הזה דמוקרטיה עירונית? מה מיוחד בדמוקרטיה עירונית לעומת דמוקרטיה בכלל? ערב טוב.
לנו יש כבר היסטוריה, אז אני אעשה עזרה קטנה, כי אני יענה לשאלות של אבירמה, כמו שזה נראה בעיניים של הממוצע הישראלי. אתם יודעים, בת ים זה סוציו-אקונומי 6, זה אומר הממוצע של מדינת ישראל. והתשובות לשאלות האלה הן קצת שונות לדעתי ממה שרגילים מדבר עליהן ביום יום. אני חושב שלדמוקרטיה העירונית יש שני היבטים חשובים, שבשני ההיבטים, לפחות במציאות שאנחנו חיים בבת ים היום, יש בעיות או לקונות או קשיים וחוסר הבנה. ההיבט הראשוני, שהוא נשמע טריוויאלי, אבל לפחות לעניות דעתי הוא לא בא מספיק לידי ביטוי, זה ההיבט של יחידה עירונית לקבוע את גורלה. לקבוע את גורלה ולקבוע את הדרך שבה היא פותרת את הקונפליקטים שסיטואציה עירונית מכתיבה. וסיטואציה עירונית בבסיס היא סיטואציה קונפליקטואלית בין עסקים, בין מגורים, בין אנשים שרוצים שקט לאנשים שרוצים רעש, בין הרבה מאוד דברים. אמרת עיר, אמרת קונפליקט. ואומנות העירוניות היא איך, מתי וכמה עושים איזה איזון. בתחושה לפחות של בת ים, שנסע בעשר שנים האחרונות, לצאת מהמקום שהיקום הכתיב לה, כמקום ליד תל אביב, שיגור בו מי שאין להם את היכולת או הכוח הכלכלי או הנפשי, או להצפין לתל אביב, או להדרים לראשון. ובת ים רוצה לקחת את גורלה בידה, ורוצה לקבל את ההחלטות שלה, באיזה מחיר ובעבור מה היא עושה עוד דירה או פחות דירה, באיזה מחיר או בעבור מה היא מוכנה לוותר על עוד מטר גינה או פחות מטר גינה. וזה בעיניי קודם כל, זה לא נשמע הכי טריוויאלי בעולם, אבל קודם כל את הרשות לחיות, ובעיניי לפחות במושגים פילוסופיים דמוקרטיים, את הזכות לטעות. כי בסוף, אנחנו מספיק, אני טיילתי פה חצי שעה לפני שנכנסתי, ואמרתי לכל החברים שפגשתי עד לכאן, שיש לי בערך 40 תמונות על 40 מטר של טעויות תכנוניות. בסך הכל הלכתי מהצומת הראשונה לצומת האחרונה. ומישהו קיבל את ההחלטות על הטעויות האלה, ובסוף אנחנו יושבים כולם כאן, ומה שהתרשמתי מהרחוב בחוץ הוא אחד הרחובות היפים במדינת ישראל, השוקקים, ההומים, החיים. ואני מתאר לעצמי שמה שעשה אותו כזה, זה בין היתר גם הטעויות שנעשו בו. והשאלה המאוד מהותית היא למי יש את הזכות להחליט ולטעות, וכל מערכת השיח התכנונית בישראל נכון להיום היא כזו שהיא באה מלמעלה למטה, שהיא מכתיבה גבולות מאוד ברורים, של יש נכון ולא נכון, שיש עולם תכנוני מנותק מעולם חברתי, אנושי, כלכלי, וזה מביא אותי לפן הבא של הדמוקרטיה, שאולי אנחנו רגילים יותר לדבר עליו, או אתם, או אני מתאר לעצמי אותם, אני לא מתכנן ולא הייתי בכל הדיונים, אבל ממה שאני נפגש בשיח התכנוני, מדברים היום על דמוקרטיה עירונית, במובן של מערכת היחסית עם התושבים, אזרחי העיר. במובן הזה, הדמוקרטיה העירונית היא בעיניי נגישות. ככל שאנחנו מצליחים לפתוח אמיתי יותר את השיח, ככל שאנחנו יותר מצליחים לשרת את התושבים, ולא רק במובן הבסיסי של לפנות להם את הזבל, אלא גם במובן של הצורך שלהם לדון על חייהם ולקבל את ההחלטות, אנחנו מצליחים לעשות יותר דמוקרטיה עירונית. והתפקיד שהרשויות מועידות לנו כערים זה לשלוט על האנשים.
זה להסדיר את הפעילות שלהם. רוב התושבים בוחרים את, פוגשים את העירייה, או את, את העירייה, כי אם אני, אני אומר העירייה, אצלנו העירייה נתפסת כאיזה גוף מנהל של האנשים. לא כמנהיגות שפועלת בשביל האנשים. הוא פוגש את העירייה כשיש לו חוב בארנונה, הוא פוגש את העירייה שהוא רוצה להקים את העסק כמסדירת העסק, הוא פוגש את העירייה כשיש בעיות. הוא כמעט ולא פוגש את העירייה, בטח העירייה לא מגיעה אליו, על מנת לקחת אותו ולהשפיע או לסייע, לייצר תודעה משותפת של שימור מקום, של דאגה למקום, של, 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 של הרבה מאוד דברים שכשאנחנו אחרי זה מסתובבים ברחובות, אנחנו רואים את זה. ישבנו פה כמה דקות לפני, זו דוגמה שהיא קצת קנטרנית, אבל כדי להסביר את מה אני, את מה, מה אני חושב, ישבנו כאן על השדרה ומישהו שוחחתי איתו אמר לי, יש פה בשדרה בעיה קשה מאוד של ניקיון. ואני אמרתי שיש בעיה קשה בשדרה של תודעה, כי זה ברור שניקו לפני שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, כל אחד שימדוד את הנקודה שבה ניקו. זה לא שלא ניקו פה 10 שנים כמו שאתם יודעים. אז יש לנו בעיה של תודעה ושל תפיסה ושל דו שיח עם תושבים וכמה אנחנו מצליחים לייצר חיים ביחד. וכדי לעשות את הדברים האלה, רשות צריכה את ה, את ה, גם את הלגיטימציה, אבל גם את הכוח וגם את המשאבים כדי לצאת אל התושבים ולקרוא להם לנהל את השיח על חייהם. וככל שאנחנו עוסקים בתושבים שרמת המסוגלות העצמית שלהם יותר נמוכה, התפקיד הזה של הרשות גדל. עכשיו, כדי להצבן, אני אגיד שלפחות בעיניים שלי, ככל שהאוכלוסיות שחיות בערים יותר מוחלשות וצרוכות יותר את ההתערבות העירונית הזאת כדי שהשיח יקרה, כך המשאבים שיש למנהיגות יותר קטנה. ואז אנחנו מקבלים במרחק של 12 דקות, אני הגעתי לפה מהמשרד ב-12 דקות. אנחנו מקבלים במרחק של 12 דקות עולמות שונים בתכלית השינוי. ואני יודע שפה באזור חיים אנשים שאם לא ייתנו להם ייקחו. והתושבים שאני עובד אצלם כבר 10 שנים, מעט מאוד מהם פנויים כדי להגיע אליי ולדרוש את מה שמגיע להם. זה מה שאתה אומר עכשיו מחבר מאוד למה שאמר פה שמאי אסיף בשבוע שעבר. הוא אמר דבר שקצת הרגיז את חלקנו. עיר יכולה להגיע לכל מה שהיא רוצה, אם היא רק תיקח את גורלה בידיה. ואני הבאתי לו דוגמה של תל אביב, שכל כך לקחה את גורלה בידיה, אבל כשזה הגיע לרכבת התחתית ושר האוצר אמר שאין כסף, אז נהייתה לא רכבת תחתית. על אחד וכמה וכמה כמובן הדברים שאתה אומר. אבל בוא נוריד את זה רגע לפרקטיקה. אתה אומר, העירייה בעצם, אתה תופס אותה, ואני גם מכירה את זה בעבודת היום-יום של העירייה בבת ים, כמנהיגות מצד אחד, ומצד שני כמי שצריכה לעמוד לרשות האזרח כל הזמן. אומרים לך כל מיני ראשי ערים, אנחנו שמענו את זה בכמה כנסים, אני הולך לעשות פינוי בינוי, אני מודיע להם שיש במתנס, אני כותב מודעה ענקית בכל מקום, יש במתנס אספה, שבאים לדבר על פינוי בינוי, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה, והם לא באים, הם לא באים. עכשיו, תגיד לי איך זה עובד, מה התפקיד של דרגים שונים בעירייה, ואני אוסיף לך עוד קומה לשאלה הזאת, בטח תזכור, בכל זאת. מועצת העיר, איך היא עובדת? מה הסמכות שלה? מה התפקיד שלה? היא מסוגלת בכלל לעשות את התפקיד שלה? האמת שאלות קשות, שלחתי גם בסדר רגע לראות. אני יש לי ביקורת גדולה מאוד על ה... אני לא חושב שלא צריך לבצע את התהליכים של סו קולד שיתוף ציבור, אבל בעיניי זה בעצם לטפל בסימפטום ולא בבעיה, כי אני מאמין שאנחנו יכולים, אני חושב שבת ים אנחנו
לא, עוד לא מצליחים ב-100%, אבל מכוונים למקום הזה, לייצר שיח מתמשך עם התושבים, ולא רק בנקודה, ולא רק בנקודה שקוראים להם להתפנות מזמנם, ולהגיע ולשוחח על נושא שלכאורה, הם לפעמים אפילו לא מבינים את המודעה שהם תולים אותם. יש לנו את הקוריוז שאנחנו ביקשנו מהוועדה המחוזית להחליף את ה... זה גורי, הוא חזק בזה, הוא מראה את זה בכל מקום. אנחנו סברנו שכשהם שמים הודעה שחור לבן ליד בניין שכתוב לפי תקנה 13.4.3, אני מודיע כזו, שתוכנית מספר 321.4.9.6, החל, הגוש, 4.3.2.3.1.3 וכו' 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 וכו'. היא בפרסום, ויש עוד כמה משפטים בעברית מאוד מתוחכמת. המעוניין יבוא לעיין. כן, יבוא לעיין, והתושב המתאים מהסטנדרטי, הוא צריך להבין מהדבר הזה, שאמרו לו שליד הבית הולכים לבנות לו א' ב' ג' ד' ד', ואם הוא רוצה, אז ברחוב שטרומה יש תוכנית, שהוא גם יודע לקרוא אותה כמובן. אם יפתחו לו אותה ואם הוא יגיע. אז אנחנו ביקשנו מאנשי התכנון המוכשרים ל... מה? אבי עסק? אהלן אבי. יש פה כל מיני כאלה מהניסיונות. קיצור, אני לא אעלה אתכם בסיפור, עשו ממשק הרבה יותר ידידותי, אני מציע לכם בטח אצל אבי, מה אתה רואים את זה? אז סבבה. תוכלו להיכנס לראות משהו שאני יכול להעיז ולומר, שאפילו בני בן ה-13, אם יקרא, 20-30% יבין. ב-100%. הוא עדיין ב-13, אבל עוד כמה שנים אני מאמין שהבין את זה יותר ממני. כמובן שנענינו שהפרסום אינו כחוק, אינו כדין, ולא עומד בקריטריונים, ולכן לא יחשב פרסום. בסדר, אבל זו דוגמה ממשקית לרצון שלנו לשמוע את הציבור כל הזמן, ולשוחח איתו כל הזמן, ולהבין את הצרכים שלו, ולאזן. עכשיו, אני יודע שאני אשמע מאוד לא עדכני לתקופה שהמנהיגות שלנו מושחתת וראש העיר שלי נחקר ואני נחקרתי ובכלל כל מי שמנהיג אותנו מושחת ואני לא אומר שהם כאלה שהם מושחתים אבל עם כל הכבוד, השיח האמיתי בנוי ביצירת מכניזם אמיתי דמוקרטי ושאל אותי אבירם על מועצת העיר ודיברנו אותי לפני זה על דעתי, זכותו של מי לטעות, ואני לא מכיר אף אחד בבת ים שרשאי יותר לטעות ממועצת עיריית בת ים. עד לעוד 3 חודשים שיחליפו אותה. ואם היא טעתה יותר מדי, כנראה יחליפו את כולם. ואם היא טעתה פחות מדי, אז כנראה הרבה אנשים ימשיכו. וזו המהות במובן של איך לנהל את ההליכים. במובן של לשמוע את הציבור, אני דורש להפעיל, וזה מה שאנחנו עושים, להפעיל כלים שמגיעים אל התושבים. אני לא מבקש מאף אחד לצאת מהבית כדי שידיע יגיע לישיבה בלתי נוחה באזור בלתי ידוע, על מנת שקולו יישמע. אבל ברוך השם, היום יש פייסבוקים, אינטרנטים, סקרים טלפונים, ועוד 1001 דרכים לדעת מה עמדתו של הציבור. ואני תורח בעיריית בת ים, כי ככה אני חושב שצריך שכל 6 חודשים יהיו סקרים, שישאלו, אני לא יכול לשאול את כל השאלות בעולם, אבל מה שאני מבין מתוך השיח שאני נתקל בו, שהוא נמצא על סדר היום והוא חשוב, אז הוא יישאר בסקר הזה. וכן, אני עושה עוד פשע, אני נע לפי כיוון הרוח. אם התושבים שלי חושבים שלי, עוד פעם, אני תזכרו, אני פקיד, אני קצת דובר כמו ראש העיר, אני לא ראש העיר, אבל זה לא משנה לי, כל ראש עיר שאני אשרת אותו. אם התושבים שאני משרת אותם חושבים שיש בעיה מסוימת, אז כנראה שיש בעיה מסוימת ואני צריך להידרש לה ולראות אם זה האיזון הכי נכון שעשיתי, אם זה הדרך, ואם אני חושב שהם טועים, אני צריך לפחות לכבד אותם בזה שאני אגש אליהם ואני אסביר להם למה הם טועים. וכל עוד אני לא אראה את המטוטלת זזה, לא עמדתי בחובת ההוכחה, אני עורך דין, ולכן לא אבצע את הפעולה. והמכלול של השיח הזה הוא חייב להיות תרבותי. הוא חייב להיות אצל כל אחד שפותח את הדלת, הוא חייב להיות
בכל מפגש שיש לנו עם, עם תושב. ובאמת היה לנו דיון על איזו תוכנית לפני, עושים לנו תוכנית אב ומיטה, זו אחת הביקורות שהיו לי על תוכנית אב ומיטה, הראו לי פורמט כיצד עושים את שיתוף הציבור, ואמרו נעשה, לא זוכר את המספר, שישה, שבעה, מעגלים, מעגלי שיח. ואני אמרתי להם, סליחה, יש לי 700 מעגלי שיח קיימים. יש ועדי הורים בבתי ספר, מתפקדים. יש ועדי הורים בגני ילדים, מתפקדים. יש ועדי שכונות. יש ועד מנהל המתנס. יש סתם קבוצת חוג בערב של כמה חבר'ה מרמת הנשיא שנפגשים לעשות צריגה. למה אנחנו צריכים כל להם במיוחד? בואו נלך ל-150 מתוך המעגלים האלה. נציג להם את השאלויות התכניות ונקבל תשובות. אז מגיעים מעט, ובדרך כלל מגיעים מי שיש להם התנגדות למשהו שקורה, ומה לעשות שינויים ודברים שמעלים התנגדות, ואתה לא מקבל את הפרספקטיבה האמיתית. אז התהליכים צריכים להיות אקטיביים, רציפים, וצריכים לפגוש את התושבים איפה שהוא כבר נמצא. זה לא שיח מנותק לחיים היומיומיים, השיח התכנוני, זה אחד מהנושאים הכי חשובים לשיח, כי הם קובעים את המציאות כולה, את תחושת המקום, את חלוקת המשאבים, את ההוויה, כמעט כל דבר נקבע דרך התכנון, בסופו של יום. אני עוצר. אתם יודעים, בת ים זה עיר די צפופה, בסופו של יום. ויש תופעות חריגות, אני אומר את זה בצחוק, של תושבים שיורדים לגינות ועושים מנגל המכונה ברביקיו, ויש כאלה גם שיורדים ועושים ימי הולדת בגינות, ויש כאלה שגם סתם יודעים לאכול ארוחת ערב בגינה. והאינטואיציה הבסיסית של העירייה היא להגיד אסור. אסור, כי זה מפריע לשכן למעלה, ואסור, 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 ואסור. ואני מבין את הטענה, זה לא שאני מבין את הטענה, שזה אמרתי לכם שזה דיון יומיומי, אבל אני מבין גם את הצורך. ואני מבין שאנחנו צריכים לדבר על האיזון, ועד מתי כן ועד מתי לא, ואיך מותר, ואני גם משוכנע שאם במקום לעסוק ולשים את הגבול רק, היינו עושים גם מצליחים בצורה נרחבת לעסוק בשיח של איך לעשות את זה, אז גם הקונפליקט היה יותר נמוך, ואנשים היו יכולים ליהנות מגינה שהיא לא מוזיאון. אלא מגינה שמשמשת את הפונקציה שהיא צריכה לשמש, קרי להכיל את תושבי האזור בפעילויות המשלימות לפעילויות שהם מסוגלים לבצע בבית. אנחנו מנסים לראות איך זה קורה, מה וכמה ולמה, אבל זה באמת סימבול מבחינתנו, כי הוא, קודם כל אינטואיטיבית, כולם אומרים לי תמיד, מה פתאום? אסור להדליק מנגלים בגינות. אז עכשיו יש ימים שאנחנו מרשים. אנחנו כל פעם מנסים מודלים לראות איפה האיזון, לפצח את חידת המנגל בגינה. שיהיה לי מסקנות, אני אשמח לשתף בהם. למה השלטון, הממשל המרכזי, לא הבין עד היום את נקודת המפתח, והיא שבאמת כאשר יש אוכלוסייה פחות חזקה, אוכלוסייה שלא יודעת לדרוש ולא יודעת לקחת, צריך להשקיע הרבה מאוד משאבים כדי להגיע אליה. אני כבר לא מדברת על בכלל תפיסת מדינת הרווחה, וזה נעזוב את זה. אבל העניין הזה דורש באמת הרבה משאבים. אני רוצה לדבר קודם כל בשלב הזה על התפר בין הממשל המרכזי לשלטון המקומי. כי התחלת מזה שעיר יש לה זכות דמוקרטית, ועירייה כהנהגה שגם רואה לעצמה תפקיד לייצג את האזרחים שלה, צריכה באמת לייצג אותם. ואז בא הממשל המרכזי עם הרעיונות שלו, עם התפיסה שלו. איפה הקונפליקט כאן? הקונפליקט הוא יומיומי ועצום. אני חושב שזה תמונת מראה. ככל שאנחנו משאירים פחות כחברה, פחות לגיטימציה ופחות דרכות חופש
למערכות המקומיות והמערכות המדינתיות הן יותר חזקות. באופן טבעי, הסטנדרט האולימפי הופך להיות יותר שטוח. עכשיו, כשסטנדרט אולימפי הוא שטוח, אז מה לעשות? חזקים מעל הסטנדרט האולימפי והחלשים מתחת, וצריך להתמודד עם זה. אני אתן לכם סיפור קטן, זה מדגים. יש לנו גם עכשיו איזו תופעה, החברה שלנו עוברת איזו תופעת מטוטלת, שאחרי תחושה של הרבה שנים, שהשלטון והמקורבים לשלטון עושים כל מה שבא להם, אז יש לנו עכשיו שומרי סף והכל בקריטריונים, והקריטריונים מאוד מאוד חדים, ובשם הקריטריונים דרגות החופש ירדו לאפס. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן שבעיניי עושים בו לדבר. כספי מפעל הפיס מחולקים בין תושבי מדינת ישראל בהתאם לגודל האוכלוסייה ומאמץ סוציו-אקונומי. לוקחים, יש שיטה, מחלקים, כל אחד יש לו את המנה. לדאבוני, בגלל שהתקציב שעומד לרשות תושבי בת ים, לא ירד בת ים, תושבי בת ים, כדי לפתח את עירם או לשמר, הוא 1/100 מהתקציב שעומד לעיריית תל אביב, ואם אנחנו עושים את זה בצורה, לקחתי תל אביב, בסדר? אז מול חולון, ואני מדבר פר נפש, אוקיי? פר נפש, לא חס וחלילה, ואחד חלקי מאה זה מספר, זה אמיתי, זה לא שאני אומר את זה כדי להרשים אתכם. ולחולון יש שהיא קצת יותר חזקה בבת ים, אבל עדיין ביחס לתל אביב חלשה, יש לה תקציבי פיתוח יותר מפי 2 פר נפש, כמעט פי 5, וראשון פי 10, משהו כזה. אז באופן טבעי, מכיוון שבאופן מאוד הזוי, אנחנו חושבים שהתלמידים שלנו צריכים ללמוד בבתי ספר ראויים, אנחנו לוקחים את כספי מפעל הפיס, כי ממש אין לנו כסף, ואנחנו איתם כל קיץ מכשירים 30 מוסדות חינוך, עם גני ילדים, 150 מוסדות חינוך במחיר מפתיע ומבצעי של 4 מיליון שקלים, שזה המון כסף, ל-150 מבנים, כדי רק לעשות סיד, שהחבר'ה יעבור לבית ספר נקי אחרי שנה שתלמידים דרכו לו על הקירות. ואז אני מקבל מכתב יפה לפייס שאומר לי, תקשיב, לפי הקריטריונים שלנו, אתה חייב להוציא חלק מהכסף כדי לבנות מוסדות תרבות. ואתה כבר 3 שנים לא בונה מוסדות תרבות. אז אנחנו דורשים לך לבנות מוסדות תרבות. אז אני מתקשר, אני אומר לחברים שלי, תקשיבו אותו. שני דברים. קודם כל, אין איך להחזיק את המוסדות תרבות שיש לי. דבר שני, אני לא צריך מוסדות תרבות. ודבר שלישי, אני ממש חייב לצבוע לבית הספר. נו, בלי את הכסף. אבל אחרי זה בית ספר זה מוסד תרבות. כן, אחרי זה צריכים להגיע עוד חודש ללמוד. אני אחרי לצבוע לבית הספר. אתה ראית פעם את ההגדרות של זה מוסד תרבות. זו דוגמה, כי השיח הוא באמת, ואני לא רוצה להיות יותר מדי קיצוניים, הוא שיח של חזקים. זה כאילו זה ראייה, זה משקפיים של אנשים שיש להם, אני מצטער להגיד את זה כאילו. זה פשוט לא נתפס ש... הרי במה אני מואשם? אני מואשם בשיקול דעת לא אחראי. כי אני לא לוקח את כספי הפיס. ועכשיו אין לי בעיה, אם היה מועיל מי שמקבל את ההחלטות במפעל הפיס להגיע, לבדוק את כל הצרכים העירוניים ולהראות לי שטעיתי בשיקול הדעת, יכול להיות, אני לא איזה חסיד אומות העולם, ובוודאי שאני טועה לפחות כמה פעמים רצוף ביום. אבל כשכל אחד לוקח את הנישה שלו, ושמשרד הפנים אומר, לא מעניין אותי מה אומר משרד האוצר, ושמשרד השיקול אומר, לא מעניין אותי מה אומר משרד הפנים, אני יש לי קריטריונים, אלה הם הקריטריונים וככה יהיה. סיפור אחרון גם כי אני פשוט הלפתי את עצמי, וזה נוגע לי במה שבאתי לפני שעה. זה הבנו אותך. אני הגשתי בקשה למינהל מקרקעי ישראל שהשתתף איתנו בפיתוח שטח ציבורי לפני 2 שנים. קיבלתי תשובה שלי כי לא עמדתי בקריטריונים. והסתבר שאחד הקריטריונים היה שנתן ניקוד, כמה אתה יכול לתת מאצ'ים? מאיפה אני אתן להם מאצ'ים? אז אני הגעתי לפה ליד שרונה וראיתי שלט בגודל לא יודע מה, שעיריית תל אביב ומינהל מקרקעי ישראל מפתחת את פארק שרונה.
כן, אני הולך לתת מאצ'ינג. עכשיו, זה נראה לי מוכח. זה נראה לי מוכח בראייה שבה רואים את העולם ובראייה שבה כל גוף מסתכל על העולם הצר שלו וקובע קריטריונים מוזרים ומתנה אותם בדברים. אני אומר לכם, זה הולך לאורך כל הדרך. כדי שאני אוכל לתקן מעבר חצייה בבת ים, אני חייב להשיג 30% מאצ'ינג עירוני, כמו שעיריית תל אביב צריכה להשיג 30% או חולון. וזה אומר שאני, בצורך העניין, יש מפגעים בטיחותיים שנמשכים לאורך שנים, כי האוכלוסייה החלשה ולא מסוגלת, אפילו הכביש פחות בטוח. זה סיפור אחר, זה הקריטריונים גם של מה אתה יכול לעשות עם הכסף שלך, זה אותו דבר. אם קיבלת את הכסף משם, אתה יכול להוציא אותו רק על זה. גם במקורות הפנימיים, באלה נגיד למדינה, עוד יש את הזכות להחליט למה היא נותנת כסף לילדים, נגיד. אבל גם הכספים העירוניים יש כללים. ואתה לא יכול לקחת כסף שנשאר לך עודף מביוב, כי התייעלת בביוב, ולהוציא אותו כדי לצבוע בית ספר. ויש מבקר שרואה את זה, ואתה שולח פתק שמבקש להשתמש בכסף, והוא אומר לך, זה לא עונה לקריטריונים. ואתה מתקשר אליו ואתה אומר לו, חמוד שלי, יש בעיה בבית ספר, אתה יכול לשלוח לי צ'ק, אני אעשה את זה בכסף אחר. אומר, לא, אבל זה לא עונה בקריטריונים. לא, את זה נתחילה להכיר כבר לבד, זה האמת שזה מפעים, מפעים לראות את הקריטריונים האלה. עכשיו, יש לך מצד אחד מדינה, שאתה מצייר אותה כמאוד חזקה, מצד שני אומרים, אנשים כמו דני גוטמן שהיה פה בהרצאה הראשונה, המדינה בעצם כבר נפנפה אותנו מזמן, היא כבר לא מסתכלת עלינו, היא כבר לא באמת משקיעה בנו, בטח, המדינה משחקת אותה באמת משחק של חזקים. אנחנו יודעים שבמגרש האמיתי, החיים של עיר מתנהלים בין היזמים, הכסף, האין כסף והמדינה. והתושבים והעיר הם מין בין הפטיש לסדן של הדבר הזה. לבת ים יש פרטנציה מאוד גדולה של פיתוח ותכנון. איך עובדים עם הדבר הזה? כל השאלות, אם השאלות היו פופולריות, זה שאני אגיד. כן. אבל אני אתייחס לזה, אני... היזמים או העושים, העסקים, הם חלק מה... בעיניי, כשאני אני אומר תמיד לעובדי עירייה, כשאני אומר להם, אתם יודעים בעצם מה אנחנו עובדים, הוא מצביר, הוא מצביר, הוא מצביר כל תושבי בת ים. אז אומרים לי, אתם יודעים מי תושבי בת ים? מי תושבי בת ים? אני אומר להם, כל מי שגר, גר עכשיו, יגור, ויש לו איזשהו עניין בעיר בת ים. כל עניין. יש לו עסק בעיר בת ים, הוא תושב בת ים. והיזמים, כמי שרחמנא ליצלן עסקיהם בביצוע יוזמות או למשרדים או למגורים או מה שאני יודע מה, הם אלה שעובדים בבת ים, הם חלק מתושבי בת ים. הם חלק. הם לא מעל, הם לא... אני ממש קודם כל רוצה לתת להם את הלגיטימציה. אחרי זה ברור שהם לא חזות הכל. ואני חושב שגם השיח הזה ש... אתם, אני רואה, אני כבר 10 שנים בעירייה, ואני צופה באנשי הציבור. הם לא מתאבדים אישיים. אם הם עוברים את הגבול, או אם הם נותנים לאיזשהו אינטרס, אני לא חושב שזה אינטרס של היזמים, הוא אינטרס אחר לצורך העניין. נותנים לו עדיפות דורסנית, לא הגיונית. הזמן הם קצר, זה לא איזה משהו שהוא... בסופו של יום, צריך לעשות את האיזון בין כל הדברים. האינטרס של הפיתוח, שבעיניי הוא נשמת אפה של כל עיר, אחת הבעיות האקוטיות, בת ים היא דוגמה קלאסית, בת ים בשנות ה-80-90, נבנים בה כל שנה אז פחות מ-100 דירות. פחות מ... כמה זה יוצא 100 דירות?
10,000 מטר, פחות מ-10,000 מטר בשנה. פחות, זה דירות קטנות. לא יודע, אבל פחות מ-600, לא יודע, מ-600, ממש מעט. עכשיו, מה קורה לעיר? היא מתה. כולה מתה. לא רק איפה שלא בונים. אם אין התחדשות, אם אין דם חדש שנכנס, אם הכל עומד במקום, הכל שוקע. מי שחי בתל אביב, הוא רואה, אין לכם רגע דל פה, כל שנייה מורדים איזה משהו, ומרקם אם אני צריך לחיות. המידה היא חשובה, הדרך היא חשובה, הכל נכון, אבל ההתפתחות, ההתחדשות היא אינטרס. היא אינטרס שמכניזם עירוני נכון חייב לקדם אותו, וצריך לראות איך עושים אותו. עכשיו, זה קצת שיח תקשורתי ודמגוגי, כאילו לייצר קונפליקט בין יזמים לבין... זה חלק מהצרכים שצריך לראות אותם ולאזן. לצורך העניין, אני חושב שמה שהסטודנטים הציעו בעולם תיאורטי, או לא תיאורטי, בעולם מסוים, הוא אחלה רעיון. ואם מדינת ישראל, בת ים זה העיר שיש בה את רמות המינוע הנמוכות ביותר בגוש דן. באמת אחד מהחוזקות של בת ים. ואני בהחלט רמות המינוע הכי נמוכות בגוש דן. כמעט בין האנשים, יש מעט מאוד רכבים פרטיים. באופן יחסי, כן? זה לא בגלל ש... גם בגלל שהיא צפופה, גם בגלל שאין חנייה בתור שלנו, וגם בגלל... כן, וגם בגלל שהיא מאוד קטנה ונגישה. גם לא עשירה מספיק. וגם לא עשירה. גם בגלל שהאוכלוסייה חלשה. כל הרובדים ביחד מביאים את התוצאה. עכשיו, אם היו באים ואומרים, שמע, בוא תגיש תוכנית והולכים עם הדבר הזה, אני דרך חושב שזה יתרון שבת ים הייתה לפתח אותו מצוין, ועם תשתיות היקפיות נכונות שפותרות את הקונפליקט שבדבר. כן, היה יזם שהיה בונה באזור העסקים שטחי מסחר ותעסוקה תחת אתוס שיש פחות זיהום אוויר, אם היו מייצרים נקודות נחיתה לרכבים במקום הגיוני, ואם היו דואגים לתחבורה ציבורית שתגיע. וזה מלאכת התכנון והעבודה הנכונה. כל דבר שרוצים לעשות הוא ראוי, הוא ערכי, אם בודקים אותו, צריך לראות את כל המכלול. כשאתה מבקש לגעת רק בדבר אחד, ואתה אומר, אני רק ברמה התכנונית לא מרשה שייכנסו מכוניות, לאזור שעוד לא התפתח, במציאות שהרכב הפרטי עדיין הוא המניע המרכזי של הכלכלה, אתה גוזר על המקום הזה כליה. אז אם תשנה את המציאות הזאת, הכל יכול ללכת ביחד. עכשיו, אפשר לשים מטרות ארוכות טווח ולזוז לאט לאט. אפשר לייצר בהתחלה לוקיישן, ואחרי זה להגיד כן, בלונג ראן, זה בכלל אנחנו לא יודעים לעשות. להסתכל 20-30 שנה קדימה ולהגיד, יש לנו נקודה, אנחנו גם מבינים את המכניזם שיש סיכוי שיגיע לשם. אף אחד מאיתנו לא נביא ולא יודע, ויכול להיות שהתוכנית שלנו תיכשל. אבל אם אני, ואני כן חושב, דרך אגב, אני לא חושב שהסטודנטים הזויים, אני כן חושב, גם בתוכנית אב המתאר וגם בזה, שאם יש לבת ים תכלית רצינית בגוש דן, זה לקחת את היתרון הזה. לא מזמן אחד היזמים רצה לשווק מגדל שלו, יש מצלמה מיוחדת שמצלמת את ריכוז תואר האוויר בשמיים. הוא צילם את גוש דן, ובת ים היא הכי פחות מזוהמת. הוא משתמש בזה בפרסום שלו, יראה את התמונה, רואים שאזור החוף של בת ים הוא צח ביחס לגוש דן. אז אני באמת חושב שזה יתרון, ואני באמת חושב שזה אג'נדה תכנונית, ואני באמת חושב שצריך לעשות מהלכים ארוכי טווח כדי לעשות את זה, ואני באמת חושב שאם כל המערכות של מדינת ישראל יצטרדו לשם, אפשר יהיה לעשות את זה. זה רעיון לא רע. התחלנו בשאלה אחרת, גמרנו באג'נדה. מה זה חשוב? אבל זה בדיוק מוביל לשאלה הבאה של מה בתי... הרי כמובן שהמצב האידיאלי היה באמת א', תכנון לטווח ארוך, ב', תיאום בין מערכות. עכשיו השאלה היא, ואנחנו עשינו, יושבים פה גם האנשים שהיו שותפים שלנו לדבר הזה, את יום העיון בעניין הרי אמצע. ובת ים היא העיר הכי אמצע, מכל צד שלא תסתכל עליה, היא הכי אמצע גם בגודל, גם בזה שהיא באמת 12 דקות מכל מקום וכן הלאה. והיא יכולה להוביל את המחשבה הזאת, אבל היא מוקפת הרי אמצע. ובכלל, כשבא האורח שלנו מספרד, שהתמחה בעניין הזה של הרי אמצע, הוא אמר,
כל הסיפור צריך להיות עבודה משותפת של הערים האלה זו עם זו. האם אתה רואה אפשרות שיהיה שיתוף פעולה לכל הדבר הזה שנקרא גוש דן מעבר לתיאורי שפחים? מאוד מאוד. אני חושב שזו התכלית. אני חושב ששמעו לא פעם את ראש העיר שלנו, וגם אני אומר את זה בכל פורום, שאחד המאוויים הגדולים שלנו זה לאחל את בת ים ממי שרוצים. עם ראשון, עם חולון, עם תל אביב, כל מי שרוצה, אנחנו מוכנים להיות שותף שלו, לכל אחד יש לו במה להשלים בתוך מה שחסר לו. ואני חושב שזה כאילו הנושא של שיתוף פעולה מרחבי, לא, זה גם שיתוף פעולה מרחבי וזה גם הסתכלות מרחבית, בכלל תכנונית. גם יש לו נטייה לעשות תוכניות אב להרים, המרחבים, התוכניות האב הם מאוד אמורפיות, זה גם לא ברור כל כך איך, כמה, למה, אבל בטח ששיתוף פעולה וגם רגע, זה אני שנייה. בטח שיתופי פעולה וגם צורך בחלוקת משאבים. חייב שיהיה ברמה המרחבית, גם בשביל מי שגר בגוש דן וגם כדי שאנחנו כחברה נהיה אטרקטיביים כלפי חוץ. זה הרבה פעמים מצחיק אותי שכשמגיע תייר לתל אביב הוא לא מקבל מפה שמצוין בה מוזיאון העיצוב של חולון והמדיאטק בחולון. כאילו שזה צריך לשחות מעבר לאוקיינוס כדי להגיע לשם. זה לפעמים המלון שלו יותר קרוב מאשר מוזיאון בית האצל או משהו שיש בצפון תל אביב. זה בהחלט חלק מהמשאבים התוכניים והאנושיים שיש לנו. ואנחנו צריכים להסתכל על כל המרחב הזה, זה לא חשוב איזה מבנה פורמלי. אם זאת תהיה עיר אחת, אם ברמה שיהיה קבינט משותף, אבל אנחנו בהחלט צריכים להסתכל על המרחב כמרחב אחד ולאזן אחד את השני. לדוגמה, כשהביאו אותו אחד מהפייס, אני חוזר אליו, אז הוא אמר לי, כל עוד שבוע, אמרתי, תשמע, בוא אני אעשה לך סידור. אני ב-100,000 שקל אני אקנה אוטובוס, ואני עושה הסעות חינם מבת ים למדיאטק. שהמדיאטק עלה בערך 120 מיליון שקל, שלי אין אותם, אוטובוס עולה כולה 100,000 שקל. אם אני אעשה הכל אחרי צהריים, והמרחק דרך אגב הוא משהו כמו 6 דקות נסיעה בין בת ים לבין המדיאטק של חולון, ואני נסיע ובניתי אחלה מוסד תרבותי וככה. אמיתי, אבל בניתי ככה, באמת. זה לא הומור, אני באמת כאילו, כשאנחנו יושבים על השולחן, אחת השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו זה איך אנחנו מביאים את תושבי בת ים לצרוך את מתקני התרבות של חולון. יש שם אחלה מתקני תרבות, הם במרחק סנטימטר, יש הרבה פחות פקקים מלהגיע לפה דרך אגב, ואנחנו רוצים להרחיב את ההיצע, וזה חלק מאיכות החיים של הבת ימים, הקרבה למוסדות התרבות של חולון. אני התחלתי ואמרתי, ואני יכול גם, אם זה מעניין אותך השאלה, כי זו שאלה מחקרית מעניינת בעיניי, ואנחנו נראה שכאילו לצורך העניין יש על זה גם, היו עתירות בעקבות זה והרבה דברים. אני אין לי מילה אחת להגיד נגד מה שאת אומרת, אני מאמין בזה, ואנחנו לא אומרים את זה כמליצה, כשאנחנו אומרים אמיתי, שלא משנה עם מה היא אחדות בת ים, כי ככה אנחנו, ואם ייצור גוש אחד לטרופולין גדול, בכלל יופי. ואנחנו רואים את זה בעולם, בכל מקום, הרי אני לא יודע, למדתי כשהייתי בברצלונה, למדתי שזה בכלל כמה ערים. מה שאנחנו רואים בברצלונה זה בכלל לא עיר אחת. בסדר, זה לא יודע, זה לא יודע, לונדון לא יודע, ברצלונה לא יודע, בסדר. עכשיו, זו שאלה, מי עושה את זה, מתוך מה עושה את זה? איך מנהלים את זה? את שואלת אותי אם כאילו, לא רוצה לשמוע מרקסיסט לגמרי, אבל ברור שמי שיש לו יותר, לא רוצה שווקא להיכנס לו לתוך הזירה, ולא רוצה לחלוק. אז, ואם זה יגיע איפשהו מלמעלה, ואם יעשו את ה... יחוללו את הדבר הזה, יופי, הרי... אתם תוכלו לעקוב אחרי זה. אנחנו עכשיו הגשנו בקשות לממשלה החדשה של ישראל מכל קצה.
מי זה שיחקו גבולות ועד זה שיחלקו גבולות, ומי זה שיחלקו הכנסות ועד זה שיעבירו הכנסות. אמרו, תעשו מה שאתם מבינים, מעניין להם את כל סופי החוק שקיימים מהמנדט הבריטי שמחייבים את מדינת ישראל לעשות את זה, רק תעשו משהו בעניין הזה. אם יעשו, אני לא יודע, אנחנו מתכוונים, אני מקווה שיהיה לי גם את הזמן לנהל בשם תושבי בת ים את המאבק הזה, כי אני בהחלט חושב שהפתרון האמיתי של גוש דן הוא מיחוד ובמובנים רבים, כדי שהעסק יעבוד יותר טוב, ורחמנא ליצלן, גם כדי שהאושר יתחלק יותר טוב, הוא לא מתחלק טוב. זה היה מאוד עדין, העניין עם האושר שלא מתחלק טוב. אני חושבת שבשלב הזה באמת אנחנו כבר גלשנו לשאלות וזה טוב, כי זה ממילא הוביל לשם. אני לפני שאני מעבירה לשאלות, אני רוצה שאלה אחת שבכל זאת אגואיסטית לחלוטין נוגעת לעניין המרכז. קוראים המרכז. כן. המרכז הוא די הבייבי שלך. יושב פה פתאום ומופיע לנו עירד מלכין. מייסדו והוגו הראשון, אנחנו ישבנו ביחד בישיבה הראשונה ההיא כשדיברנו על הרעיון של מרכז, ואני שמחה מאוד שבאת, ואתה רואה, הנה מרכז חי. מה, בעצם זה לא דבר שגרתי בכלל, שעירייה, בוודאי לא עירייה בעיר לא ממש משופעת בתקציבים, תחליט שהיא רוצה לעסוק במחקר של עירוניות. מה הדברים שאתה היית רוצה לראות שנראים לך דחופים, חוץ מעבר לישיבות הפנימיות בינינו, שאתה יכול לזרוק פה גם לאנשים, כי חשוב בעיניי שהדברים האלה יתגלגלו החוצה ואנשים ידעו שאנחנו הכתובת. בתחום העירוניות, מה שחשבנו תמיד שדיברנו, זה היה כבר לפני די הרבה שנים, אבל מאוד צעק בהתחלה הקונטרסט בין התפיסות התכנוניות, הבונטון התכנוני, לבין הצרכים של העיר בת ים והיכולת שלה לצאת מהנקודה שהיא נמצאה. זאת אומרת, בת ים ובני ברק הם מקרה קיצון, כי הם מושבת אזרחים. בטעות אומרים שבת ים היא אחת הערים הצפופות בישראל, זה פשוט לא נכון. במקום שאנחנו יושבים, הצפיפות היא פי שתיים מאשר בבת ים. אבל בישראל מודדים צפיפות רק בתושבים, לא במסחר ולא בעסקים. זאת אומרת, אם פה, באזור הזה שאנחנו נמצאים, יש שמונה יחידות דונם ליחידות דיור לדונם, אז פחות צפוף מבת ים, שהיא 16, רק מה? על כל יחידת דיור יש בערך 300 מטר מסחר או 400 מטר תעסוקה, ובסך הכל השעון פה פי כמה יותר גדול. ואנחנו ראינו את הפער הזה כבר מההתחלה, שאנחנו מגיעים ובאים לדבר בשם התושבים שלנו, ואנחנו בעצם מדברים מול תפיסות שהן פרה-היסטוריות, לא מובנות, כלואות בתוך עצמן, וראינו חשיבות גדולה מאוד לנסות ולייבא אל תוך השיח התכנוני, שאני אומר לכם, אני כצופה מהצד, שבאמת חושב שאחד הדברים, אני הרי לא מתכנן במובן הקלאסי שאני אומר, לא מתכנן ערים, ולא זה בעבודותיי אני עורך דין, לא בכלל לא זה, אבל השיח התכנוני בישראל הוא שטוח מאוד, כמעט ולא קיים ברמה הציבורית, אין כמעט עיתון שלא תפתחו ויש שלושה עמודי משפט, לא מכיר את העיתון שפותחים, ויש בו מדור שקוראים לו השיח התכנוני, ויש עוגר תכנון שכותבים בו, והשיח התכנוני נמצא אולי פה, ואולי הוא נמצא בעוד כמה פקולטאות, ויש מתי מעט שמנהלים בתוכם את הדיון, וגם יש מלחמה על גבולות מי ייכנס פנימה לדיון, אם הכלכלה היא כן חלק מזה, לא חלק מזה, וכו' וכו' וכו'. וכבת ים, אני חושב שאנחנו חשבנו שזה אינטרס של תושבי בת ים, דווקא אלה שקשה להם וזה, כן להביא את התכנים האלה של ראיית הרובד החברתי, התוכני של עיר, כמרכיב משמעותי
בתוך השלם העירוני, כדי שיתנו לגיטימציה לתהליכים שרצינו לבצע בעיר. שוחחתי עם דפנה, היא מנהלת מחלקת תכנון אסטרטגי בבת ים, משנה, יש איזו תוכנית שאנחנו עכשיו מריצים בוועדה מחוזית, ושלפו לה, שולפים בדרך כלל, התוכנית מצמצמת את שטחי הציבור. אז ספציפית במקום שם, יש די הרבה שטחי ציבור. ואני אמרתי לדפנה שמה שאני רוצה להגיד להם זה שאף אחד לא עוזר בעולם שיש לו 15 דונם מוזנחים. הוא מעדיף 12 דונם, אבל שנראים כמו הגינה החדשה בסעדה גאון בתל אביב. גם וכשאני עומד מול מתכננים ומסתכלים עליי כאויב האומה, הציבור והאנושות, כי אני רוצה לקחת לתושבי בת ים עוד 2-3 דונם כדי לבנות בניין או משרד או השד, הוא יודע מה, כדי שאני אוכל לקחת ולעשות להם מרחב ציבורי איכותי. אז זה שיח שאני הייתי חייב, היינו חייבים למצוא את הדרך לפצח אותו, אנחנו רחוקים משם מרחק שנות אור, זה מה שהביא אותנו לעשות את המרכז, זה מה שהביא אותנו לעשות את הביאנלה, זה מה שמביא אותנו לקחת הרבה מאוד אנרגיות שאין לנו ולדחוף את הרגל לתוך השיח התכנוני, כי אחרת, ואני אומר את זה כבת ים לשעבר, ומי שמצערו אם לא גר בבת ים, אין לבת ים תכלית, והיא די מהר תחזור לאיפה שהייתה לפני 20 שנה. אנחנו לא נוותר כמובן, אנחנו באנו עד תל אביב בשביל לא לוותר ונמשיך לעבור. אנחנו בדרך כרגע בין 250-300 מעונות סטודנטים, יחידות של מעונות סטודנטים. זה לא צריך להיות על יד איזה מקום שיש לו קמפוס כלשהו? ליד הים, קמפוס מעולה. אנחנו נעבוד על זה, הפרסומת שלנו היא כזו וזה אמיתי. זה 12, הוא אמר נכון, 12, אילת, 12 דקות מהמכללה למינהל ראשון, 11 דקות מהמכון הטכנולוגי חולון, 9 דקות מהאקדמית תל אביב, 5 דקות מהרכבת שבשלוש תחנות הבאת לאוניברסיטת תל אביב. ועכשיו שמעתי מה שאני מקווה שראש העיר שלי יסכים שאני אעשה מזה בגץ, שהטכניון מתכוון לעבור לשרונה, ואני מתכוון לעצור אותו. איך זה שרונה? שרונה, הקריה. ליד התחנת רכבת ביני לבין... אבל גם אם הוא יעבור לשם, אז אני אוכל להגיד שהטכניון במרחב שתי תחנות רכבת. כי אנחנו לא נוותר. אבל אני אנסה בכל זאת שבמרחב המטרופוליני יביאו אותו אלינו ולא לתל אביב, כי איך אומרים, חלאס, אין פה חניה. כן. יש עוד שאלות? כן, מוריה. אגב, המנגל, אני אזכיר באיזה הקשר אמרת את זה אז, דיברנו על היכולת של הרשות לעשות דברים, בעצם יש לה את האמצעים לאכוף ולהגיד לתושבים מה הרשות לא רוצה שהתושבים יעשו. ובעצם אין לה את היכולת להגיד לתושבים מה הם היו רוצים שהם יעשו. בכל זאת, האם בת ים עושה בהקשר הזה, ומה לדעת כזה לעשות? אמרתי כבר לדעתי שאני חושב ש... בוא נגיד שאני עושה את עבודתי כל הזמן שאני עושה, כי אני מאמין שזה מה שהיא צריכה לעשות. אנחנו עושים את זה מעט מדי, כי זה מצריך משאבים, אבל אני בהחלט בהחלט מאמין שמה שאנחנו כאחראי עירוני, מסדיר עירוני וכולי צריכים לעשות זה לסייע לתושבים, לנהל בינם לבין עצמם ויחד עם איתנו שיח שיגדיר נורמות התנהגות שבהחלט יורידו ויצמצמו את נקודות החיכוך המאוד מסדירות והמאוד חותכות, שזה השיח נכון להיות. יש לנו משטרה נקודה, אני אולי קצת יותר מדי נאיבי, אבל בטח בעיר כמו בת ים, אני לא יודע אם בתל אביב אפשר לעשות את זה. עיר כמו בת ים שהיא מאוד אינטימית וקטנה, אין שום בעיה לעשות. עכשיו יש לנו איזה הרבה ניסיונות כמו שאתה יודעת לעשות את זה.
ויש כבר שניים, יש כבר שלוש, ארבעה מקומות שאנחנו מפעילים כל מיני מודלים. מודלים של מנהיגות, של קהילה בית ספרית שמנהלת את האזור שלהם בצפון העיר, שני מנהלות קהילתיות, כן, בגורדון, שתי מנהלות קהילתיות שאנחנו, שיש כאילו עובדים קהילתיים שעובדים עם כמה בלוקים במטרה לקחת את הכוח שלנו ואת הכוח שלנו ולעשות חיים יותר טובים. זה קשה, זה ארוך, זה זולל תקציבים, אבל אני לא רואה דרך אחרת שבה אפשר יהיה לעשות באמת שדרוג קדימה של הרבה אוכלוסייה. אפשר לייצר גינים שיהיה להם רמות יותר גבוהות, ואז שאוכלוסיות עם תודעות מסוימות כבר הגיעו לשם. אבל אני קצת יותר סוציאליסט, הייתי רוצה להגיע לאיזו מציאות שגורמת לאוכלוסייה להתפתח עם המקום, ולא רק עוסקת בתנועת אוכלוסייה ודוחקת אוכלוסיות חלשות בשוליים. אני נזכרתי בעוד שאלה. אם כבר אנחנו מדברים על בת ים עצמה, העניין של פינוי-בינוי, שעכשיו קוראים לו כבר הרבה שנים התחדשות עירונית, כי החליטו שפינוי-בינוי זה מילה לא, לא תקינה פוליטית. אני חושבת על הדימוי, אותו דבר שדיברו עליו באמת נגד היזמים, אז גם הדימוי של פינוי-בינוי זה לקחת אוכלוסייה חלשה, להעיף אותם מהבתים שלהם, לזרוק אותם לשכונות יותר חלשות, ולבנות במקומם מגדלים. אני בכוונה מרדדת את התמונה הזאת, אבל זאת התמונה כפי שהיא מצטיירת בשיח המתנגד לעניין של התחדשות עירונית. בת ים, כשאמרתי קודם שיש לה פרטנציה, יש לה, אני שומעת מדפנה, מגורי, תוכניות מאוד מרחיקות לכת, קבעו לנו ביומן אצלנו במשרד בחלמי. בעמידר, בשכונה מאוד חלשה, בגבול יפו, דיבורים על פינוי-בינוי. יש דיבור גם על גישה אחרת שאני שמעתי ממך, ואני מאוד הייתי רוצה לשמוע למה אתה מתכוון כשאתה מדבר על פינוי-בינוי אחר. שוב, זה מזהיר אותי למקום אני אוהב שאנחנו מנהלים דיונים שהם פחות עוסקים בקונפליקט בין דברים ויותר איך מצליחים לאזן בין המכלול. אז אני קודם רוצה להגיד משהו בזכות הפינוי-בינוי, גם ברמה החברתית. אני חושב שלהרבה מאוד תושבי בת ים שחיים בבלוקים משנות ה-50 וידם אינה מאפשרת להם לשפץ אותם בקצב שצריך בין חיים במבנים במצב ירוד, האופציה של פינוי-בינוי היא אופציה מהותית לאיכות חייהם. עכשיו, זה נכון שהסכנה שעומדת מבול היא שהם ירוצו לבדוק את הקופון שיש שם וילכו. אז מה שאנחנו מנסים לעשות זה להמציא המצאות שבינתיים לדחות, כי עוד פעם זה לא לפי הקריטריונים, שיעלו את המוטיבציה של האוכלוסייה להישאר. דוגמה למשהו שאנחנו מנסים לעשות, סבסטיאל פה יגיד אם זה כבר עומד בקריטריונים או לא, אבל לא, עוד לא. אז בפרויקט, זה הפרויקט הראשון של הפינוי-בינוי בעצם בבת ים הגדול, מוצע שם, לא זוכר איזה וריאציה סגרו בסוף, אני אלך איתכם למקרו, עזבו את המיקרו. במקרו מכבידים, כוללים בתוך המכרז, בתוך התוכנית, נכסים שנשארים בבעלות משותפת או כסף, זה לא חשוב, שהמטרה שלו היא קודם כל לשמר את הקיימות של המבנה לאורך זמן, בעיקר בדרך של לסבסד את דמי השימוש שיצטרכו המבנה, דיירים שלא הצליחו אתמול להחזיק את הבלוק הקטן, בטח לא ישלמו על מעליות שטסות לזה, להפוך להם את זה למחיר סביר, ובעצם כאילו לייצר בדרך של הפינוי-בינוי נכס שהוא כולו מכוון לתוך שימור המגורים והיכולת שלהם להישאר במקום. הפרויקטים יכולים לשאת את זה, צריך גמישות מחשבתית בשביל זה, צריך לא להגיד אי אפשר, אי אפשר, זה לצורך העניין חיה תכנונית שמדינת ישראל לא מכירה. אתה מדבר על נכס ובאיזה אמצעים אתה עושה את זה, אתה באי, מי
משפטי, איך אתה בסוף משאיר נכס מניב בבעלות משותפת של כל הדיירים הקודמים. אבל כולם, לפחות אני מבין שזה חייב לקרות. זה חלק מהמנגנונים שבטח אם ימציאו עוד כמה הזויים לישיבו החבר'ה שיושבים על הבעיות האלה, ויושבים בצד החבר'ה על הבעיות האלה, כי אנחנו רוצים לעשות מילים מילים בלי לדחוק את התושבים, אנחנו אוהבים את התושבים שלנו, אנחנו רואים איזה שליחות שבת ים, בעזרת השם בלי נדר, תישאר סוציו-אקונומי 6.5-7 תמיד. זה לא בעיה, לא צריך לפתור אותה. אני מקווה ששש וחצי שבע של מדינת ישראל בעוד 20-30 שנה יהיה 8 של היום. אבל עדיין אנחנו לא רוצים את בת ים 8 במושגים של היום. ובשביל זה צריך לשמור את האוכלוסייה, בשביל זה צריך שהעיר תגדל עם האנשים שחיים בה. כי זה אותו, זה ביחד. האנשים עם המקום, זה בת ים, אין משהו אחר. זה לא המבנים ולא כלום. אותו מבנה ברמת יוסף בבת ים נמצא במעוז אביב בתל אביב, שתי מקומות שונים בתכלית. אותו מתכנן גם, אם אנחנו לא טועים. בדיוק. אני לא יודע, אבל אתה נראה אותו לדעת. כן, במקרה צילפת, הם עושים על זה אפילו תערוכה, אם אני לא טועה, נכון? כן, וזה באמת... ארז, אנחנו... אני אגיד לך את זה בבת ימית, אנחנו מה זה מודים לך? באמת, למרות שחלק מהדברים כולנו מהעמים בת ים כאן מכירים, זה עדיין מרתק, ותודה רבה. תודה רבה לכם. בשבוע הבא תהיה הרצאה של פרופסור הלל שוקן על המתחמים, נושא שאנחנו מאוד, מאוד חביב עלינו. כשלפני ההרצאה יוקרן סרט שאני מאוד ממליצה עליו, של ארי ליבסקר, שנקרא התפכחות קהילה מגודרת, ואנחנו קראנו לו כאן לא תולים כביסה. תודה רבה לכם.